מי שכן מאובחן בהפרעת קשב, צפויים לו חיים מורכבים ומאתגרים יותר. כדי באמת להבין במה ההתמודדות הזו כרוכה, נמצאת איתנו גלי שני, מאמנת אישית, שחקנית ומורה לתיאטרון, ובהיריון מתקדם מאוד. שלום לך גל, ותודה שבאת לשתף אותנו בסיפור שלך. בוקר טוב. מתי בעצם הבנת שמשהו לא בסדר, גלי? אני חושבת שהתחלתי, כבר הבנתי בכיתה ג' שמשהו לא בסדר איתי. פשוט איך? לא הצלחתי לתמלל את זה, לא היה לי מילים, אבל הבנתי שמשהו, שאני חריגה, שמשהו לא בסדר. ידעתי שאני מסתובבת עם איזה סוד שאני לא יודעת בדיוק מה לעשות איתו. בגיל 29 לראשונה הובחנתי. מכיתה ג' ועד גיל 29, כן, כן. את ואף אחד אחר לא ידע מה יש לך בעצם. כן, סביר להניח איך גם... איך זה מרגיש? זה מאוד מאוד מתסכל, כי מאוד מאוד רציתי ללמוד. וכל מסגרת שהלכתי, נכשלתי. אחרי 3 חודשים, פשוט נפלתי. זאת אומרת, מבית הספר, עבור דרך ניסיונות באוניברסיטה, כל הזמן זה לא הלך. זה פשוט לא הלך. הייתי, עד שהגעתי למכללת סמינר הקיבוצים, התחלתי שנה א', עוד פעם נשארתי, עשיתי 3 פעמים שנה א'. וואו. אבל מאוד מאוד רציתי להיות שווה בת שווים, ומאוד מאוד רציתי ללמוד. ידעתי שאני, ביום שקיבלתי, שעברתי את האבחון, ושקיבלתי את הכלים שמתאימים לי, אז פתאום הבנתי שאני... שיש שם לדבר הזה. שיש שם לדבר הזה, שיש בית לדבר הזה, שאני לא כל כך אשמה. זה, הגילוי היה מאוד מאוד קשה, זה לא כל כך פשוט. תנסי לתאר לנו מה זה האתגר הזה שאת יושבת בכיתה, שנה א', מה את מרגישה, מה עוצר אותך, מה מפריע? הכל מסית אותך, תנסי לחשוב שהמסך שמאחורייך כרגע, אני רואה אותו, אני רואה כרגע את המוניטור, אני רואה הכל, אני רואה בטווחים מאוד מאוד גדולים. זאת אומרת, במקום להתרכז במה שאת רוצה להתרכז, הכל מסית אותך. זה להיות ממוקד, היום אני מאוד מטופלת, אז אני יודעת היום לדעת שזה לא מפריע לי, שזה לא מאיים עליי, שזה לא מהווה עליי סכנה, אבל זה המון המון אימון, זה המון לנסות להשתיק רעשים. אתה לא יכול לחבוט אותם, אבל אני היום יודעת להתמזג איתם, מה שלא ידעתי. כאילו... מה בעצם קרה אחרי שהובחנת? אני זוכרת... איך השתנו החיים שלך? ביום שניסיתי את המיתי באבחון, לקחתי את הכדור הראשון, פתאום קיבלתי שקט בתוך הראש. תנסי לחשוב שיש לך איזה מין כל הזמן רעש תמידי. כל הזמן... זמזום כזה. זה זמזום, הנה, זה כמו הרעש עכשיו של המזגן. הכל כל הזמן פוגע, הכל נוגע, זה להסתובב בלי אור. עכשיו, כמו שדוקטור דודוביץ' אמר, זה לא מסתכם. אצלי אני בורחתי בהכל, אני עם הפרעת קשב, אני עם דיסלקציה, אני עם דיסקלקולי, אני עם SPD. הכל ביחד. כן, כן. והכדור הזה פתאום עשה איזו השתקה של הקולות שמסביב. הכדור זה לא שגר ושכח. הכדור הזה צריך תיאום ציפיות. הכדור הזה צריך באמת איזה בסיס בשביל שאפשר לעבוד איתו. זאת אומרת, זה שילוב של כמה דברים. בדיוק. זה שילוב של טיפול רגשי, וזה שילוב אולי של אסטרטגיות למידה. וזה שילוב באמת לכל אחד והצורך שלו, כי כל הפרעה נראית אחרת. ובגלל שיש לי את התוספות הנלוות, אז זה מאוד מאוד משתנה. לקח לי הרבה זמן למצוא את המינון, לקח לי הרבה זמן להבין... מה זאת אומרת? מה זאת אומרת שלקח לך למצוא את המינון? הגבתי לכל סוגי הריטלין בצורה מאוד מאוד לא טובה. מה לא טוב זה יכול לעשות? זה לא עניין שלא טוב. היציאה של הכדור לי אישית הייתה פחות טובה. עד שמצאתי את המינון הנכון, 1.5 שנה, תמיד אני אומרת להורים, תחכו רגע, בואו, זה ניסיון. עמוק. כן, כן. עד שמוצאים את המינון הנכון, עד שמוצאים באמת... מה קורה למשל? איך הרגשת שקיבלת מינון גבוה מדי? מה זה עשה לך? זה ירדים אותך? דווקא מינון גבוה זה לא הבעיה. ברגע שיש פחות, אז קוראים לזה ריבאונד, זה היציאה מהכדור. אז פתאום הכל נורא פגע בי, יש שקט נורא גדול, יש אנשים נורא נורא נבלים מזה, אבל ברגע שאתה יודע לנהל את הכדור, ואתה יודע לנהל את עצמך בתוך הכדור, ולעשות באמת את המעברים האלה, אז הדברים פתאום נראים אחרת. ספרי לנו על המופע שלך. לפני 6 שנים ניסיתי להסביר לחברים שלי לכיתה, לא'-2, שהייתי, מה זאת הפרעת קשב. ובאופן ספונטני נולד באמת המופע שאני מציגה את הפרעת הקשב שלי. ניסיתי באמת לנסות להסביר להם מה קורה, מה קורה לי, מה עובר עליי. ומצאת שזה מאתגר להסביר את זה? כן, כי הכל היה בתוך דימויים. גם אני הייתי בתוך דימויים. עכשיו, זה בן אדם עם הפרעת קשב קשה, כמה שהוא יכול לדבר, יש לי הפרעת קשב, יש לי הפרעת קשב, זה לא באמת, זה סוד. זה סוד שאתה הולך לישון, כי בהרגשה הראשונית שלך אתה פגום, משהו לא בסדר איתך. וברגע שפתאום יצאתי עם זה, המופע דלף החוצה והתחיל לעבור, כאילו... בואו נראה קטע מהמופע. יאללה. עכשיו תראו, כשהגעתי לעולם כאילו אלוהים אמר לעצמו בלב, נפרגן הילדה הזאת ונפרגן את. את כל התחלואות האפשריות הוא מפליט עליי. דיפלקציה,
סבבה. דיסקלקוליה, עד יום עם הטבלה של לוח הכפל בכיס. אחלה. דיסגרפיה? SPD? ADD? ADHD? DDD? D? העיקר אין בחזייה. גלי, כן. יש מסר שחשוב לך להעביר לצופים שלנו? כן, שאף פעם לא מאוחר מדי ללכת לאבחון, ואף פעם לא מוקדם מדי, ואנחנו יכולים לעשות הכל. אנחנו רק צריכים את הכלים שמתאימים לנו, ואנחנו באמת על דרך המלך, אז לא לוותר על החלומות שלנו. תודה רבה רבה לך שבאת לאולפן ושיתפת אותנו. בהצלחה רבה במופע. תודה רבה.